אז מה קורה? זה חלק 3. מי שרוצה לדעת מה קרה בחלקים הקודמים, שיסתכל בערוץ. שלושתם העליתי באותו יום שאני מעלה את זה. בוא. ביוב. הוא נראה כזה סיגמה. אני מפחד. מאחוריך? מאחוריך! איפה אתה? איפה אנחנו? אוי, זה מבוך. אני כל כך שונא מבוכים. אני נחנק. מצאתי. אני 5 HP. 5? כן, מפתח. לקחתי. לאן אבל המפתח? אנחנו צריכים לחזור ואני על 5 HP. יאללה בלגן. אני מת. יאללה ביי. ויש לך את המפתח, אני מקווה. יש לי. אתה מספיק? יש לי, כן. אני כבר פה למעלה. אני לא פה. עדיין יש לי בעלי 10 HP. תפתח אולי את זה. אוקיי, גם זה. אנחנו צריכים עוד מפתחות. מה? פאק, אני גם צריך את המפתח. אימא'לה. חכה לי. טוב, אני צריך למות, כי אז אני לא אספורט. הנה, לקחתי את המפתח, הוא היה באמצע הדרך. איוב, אנחנו צריכים לקחת 3 מפתחות. אנחנו צריכים לקחת 3 מפתחות. יש לי פה 1 בינתיים. אז אני אתאבד. תתאבד ותיקח 1. אני בינתיים עולה לאיפה שאתה עלית. לא יודע מה, אני אחכה לך. התאבדתי. טוב, אני צריך ללכת להתארגן, אני רגע חוזר לך, אוקיי? אוקיי. אז אני גם רגע אחזור לכם. אז הוא חזר ואנחנו ממשיכים. אני פותח פה את הדלת. פתחתי. אימא'לה! אימא'לה, אני פתחתי את הדלת הזאת והוא הביא אותי. אימא'לה. אז בוא נפתח את האחרים. אני מביא מפתח בוא, אתה מביא מפתח לשמאל, אני לימין. בוא. נראה לי יש אחד שהוא לא... אני צריך ללכת. לא, למה? אני צריכה ב8:30 בערב. מה, ואני עכשיו באמצע. טוב, אז אני אמשיך את זה קצת לבד. אני אפחד. אז אני אזמין מישהו לדבר איתו סתם. מי אני אזמין? לא יודע, אני סתם אכנס לאנשים להפריע להם. הולכת עוד 20 דקות. למה? כי אמא שלי... אולי עוד 20 דקות, יכול להיות גם עוד שעה, אבל אמא שלי הולכת... אוספת את אחים שלי, ואח שלי אסור לו לראות שאני משחק. אז צריך לחמוד? כן, אבל תדע, ילד? מה?
לא, אתה השני, אתה הולך. טוב, אז אני אעשה דלת אחת. מקווה שהיא לא זה שמובילה. ואז אני אלך. אם אני אספיק בכלל. טוב, לא, אני לא אספיק, אז סליחה, אני צריך ללכת. אני לא עושה את זה לבד. אבל ב8 יותר מאוחר אני אמשיך עם אותו חבר. אולי אפילו אני עכשיו אעשה עוד סרטון עם חבר אחר. אז יאללה, ביי. שימו סאב.